כן, שני דברים קורים בתקופה האחרונה. א', הקיצוצים התקציביים של משרדי הממשלה, הן בחינוך, הן ברווחה, וכמובן במענקי האיזון לרשויות המקומיות. ב', אין תקציב, אין ממשלה, אז אין תקציב, ולכן כל הנטל נופל על הרשויות המקומיות, בפרט עלינו, כי אנחנו משקיעים כל כך הרבה. אחוז גבוה מהתקציב שלנו הולך לחינוך ולרווחה. הדבר השני, אנחנו לא יודעים מה קורה במגזר הפלסטיני. אבו מאזן זקן מאוד, חולה מאוד, ויכול להיות שיהיו בחירות שם, ואז חלילה החמאס עלול לעלות ולגרום נזקים כאן באזורנו ביהודה ושומרון. משום כך פנינו לחברים שלנו מעבר לים. הבאנו להם פרויקטים, אין בחינוך, כמו מרחבי לימוד, וכמו סייבר שהבאנו לכאן, ופרויקטים אחרים, מלגות לתלמידים, משפחות מוטי יכולת וכדומה. והדבר החשוב ביותר, תקציבים לרשת את העיר בהיקפיה, במצלמות מתוחכמות, כך שהמצלמות שרואות גם ביום וגם בלילה, כל אחד שמתקרב. כי גדר אי אפשר לעשות, כי גם על גדר צריך לשמור, וזה גדר אפשר לפרוץ. ודבר נוסף, כמובן, זה לעשות מוקד הרבה יותר מודרני. לכך נזקנו ללכת ולהביא תרומות, משום שהתקציבים שלהם לא מספיקים, מדובר על מיליונים של שקלים בשני הפרויקטים האלו. כמובן גם לא שכחנו את הקשישים שאצלנו, את גיל הזהב, ואנחנו עכשיו נתחיל, תוך כמה חודשים, נתחיל להרחיב את מועדון יובלים. וגם לא שכחנו את המתנס בנופי הסלע, גם שם אנחנו מתחילים תוך כמה חודשים, אני מקווה, לבנות מבנה מתנס מפואר לתושבי השכונה. ויש לנו עוד הרבה הרבה פרויקטים אחרים, כמו מרכז לצעירים, לייעץ לחיילים ולצעירים כיצד לבנות את חייהם, מאיזה השכלה לקחת, איזה מייג'ור ללמוד וכדומה. ברוך השם הבאנו תקציבים, אנחנו צריכים כמובן להוסיף תרומות, אבל גם את זה אנחנו נמשיך במסע התרומות, כדי שלתושבי מעלה אדומים יהיה את השירות הטוב ביותר לכל הגילאים, מהגיל הרך ועד גיל הזהב. מעלה אדומים חרתה על דגלה את החינוך לערכים ולמצוינות. בתי הספר שלנו מלמדים בשיטות המודרניות ביותר שיש לנו לפרוץ דרך. התלמידים שלנו משתתפים בחוגים ובפרויקטים חדשניים לגמרי. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכל מערכת החינוך שלנו. על ההתמדה, על החריצות, על ההשקעה הרבה בתלמידינו. ההשקעה הזו הביאה אותנו להישגים גבוהים מאוד ולפרסים בדרג הלאומי שלנו. הדור הזה כבר דורש ידע במתמטיקה, פיזיקה, כי זה דור של הייטק. ודור של הייטק בפיתוח מודרני, חדשני ומהיר מאוד שאנחנו רואים, חייבים ללמד את הילדים שלנו את השפות האנגלית, את שפת הפיזיקה והמתמטיקה. בחמש יחידות כמובן. ואנחנו נמשיך לעשות את זה, ואנחנו גם ניתן לילדים שלנו כבר לא לימוד פרונטלי, אלא לימוד במרחבי לימוד, כך שאנחנו ניתן להם לפרוץ דרך, ניתן להם לחשיבה עצמאית, ניתן להם אתגרים ושיוכלו לממש את הסקרנות שלהם. זו הדרך של החינוך המודרני, ועל כך אנחנו הולכים. מעלה אדומים צועדת כבר קדימה, אני יכול לומר, אפילו לפני בתי ספר אחרים בארץ. למשל, מרכז סייבר. אני לא שמעתי שיש הרבה מרכזי סייבר בארץ. סייבר זה אחד הפרויקטים המודרניים שיהיו. זה אחד הדברים שהתעסקו בהם גם במצב, גם בעיתות שלום וגם בעיתות מלחמה. דבר נוסף, הנושא של הספייסלאב. ספייסלאב ובניית חללית. הלוויין. בניית הלוויין במעלה אדומים. ורק מעט מאוד מהערים הלכו לפרויקט הזה, בספייסלאב אנחנו כבר נדמה לי שנה שנייה או שלישית שמקבלים פרס ראשון בארץ. גם מדעי החלל, בניית לוויינים, בניית פרויקטים כאלו חדשניים, זה יהיה בעשור הקרוב. זה מה שיהיה אפילו ב-20 השנים הקרובות. לכך אנחנו גם מכוונים את הילדים שלנו, שיהיה להם את הכלים הראויים, במידה והם ירצו להיכנס גם לענפים האלו. אנחנו משתדלים להקים כאן פרויקטים מאוד מאוד מגוונים, כך שלכל תושב במעלה אדומים, שכל תושב במעלה אדומים יוכל לעבוד בפרויקטים שהוא אוהב, שהוא רוצה או שהוא מוכשר בו. מלונאות זה אחד מהדברים. המלון הזה זה מלון ראשון מתוך כמה בתי המלון שייצאו. במידה ואנחנו נצליח בפרויקט של המלון הזה, כלומר, יהיו יזמים ואכן ניבנה מלון, יש לנו עוד פרויקטים של מלונאות במעלה אדומים. אם זה בשומרוני הטוב, ואם זה בחורשת בית היערן,
ובחורשת פוגל, יש לנו פרויקטים תיירותיים. אני מאמין בפוטנציאל של מעלה אדומים בתיירות, אני מאמין שהתיירות כאן תתפתח, אנחנו קרובים לים המלח מצד אחד, מצד שני גם קרובים לעיר העתיקה, לירושלים, לכן מעלה אדומים נמצאת על, באמצע הדרך היא נמצאת, ויכולה להביא לכאן תיירים מכל הסוגים, גם תיירים ישראלים, תיירות פנים, גם תיירות של צליינים, וגם כמובן תיירות מחוץ לארץ. אנחנו גם הולכים גם על פרויקטים תיירותיים מסוגים אחרים, כמו בידור, למשל לונה פארק, יהיה כאן לונה פארק מקורה, יהיו גם גני אירועים. כל הפרויקטים האלו נועדו לתת מגוון של מקורות תעסוקה לכלל התושבים שלנו, כך שהם לא יצטרכו לנסוע לירושלים, רובם שלא יצטרכו לנסוע לירושלים, ניתן להם גם מקורות עבודה פה. ירושלים עכשיו נכנסה לפרויקט הרכבת הקלה, והיא הולכת על הסעת המונים. משום כך היא לא מתייחסת לרכבים פרטיים שנכנסים אליה. הגענו לסיכומים מסוימים עם עיריית ירושלים, אבל ברור שעיריית ירושלים לא תקריב את תושביה למען תושבי מעלה אדומים, זה ברור. אבל הגענו לאיזשהו הסדר. מנהרת גבעה צרפתית תהיה פתרון טוב מאוד לתושבי מעלה אדומים. התחילו לסלול אותה, כלומר זה לא רק חלום, אלא התחילו כבר לסלול אותה. קו הרכבת של הר הצופים יגיע עד לקצה ושם תהיה תחנה גם לתושבים עלי אדומים ומגרש ענק לחנה וסע. כלומר, תושבים עלי אדומים יגיעו עד למנהרת הר הצופים, מנהרת נעמי שמר, יחנו שם, יעלו לרכבת. גם כביש טבעת המזרחית שיקשור את מעלי אדומים לתלפיות, להר חומה ולגוש עציון, הוא נמצא בסלילה. ביום שני האחרון פגשתי את ראש הממשלה ומנכ״ל משרד ראש הממשלה בעניין כביש עזריה זיים. דהיינו, כביש שצריך להיסלל מעזריה לעזיים ולעבור מתחת למחסום, במנהרה מתחת למחסום שלנו, כך שהתושבים של כל יהודה ושומרון, פלסטינאים של כל יהודה ושומרון ושל עזריה לא יעברו בכבישים שלנו. הרבה פעמים יש פקקים בכניסה לעזריה. הפקקים האלו מתארחים, ולכן הם, תושבי עזריה מעדיפים להיכנס למעלה אדומים דרך הר הצופים. דרך הר הצופים זה הכביש, הכניסה של האגם. ואז הם עוקפים את כל הפקק הזה, ויוצאים ממעלה אדומים דרום לכיוון עזריה. זה יוצר לנו פקקים. ראש הממשלה הסכים לכך. אגב, זה היה כבר סיכום לפני שנתיים. משום מה, בגלל בעיות במדיניות וכדומה, לא עמדו בסיכום הזה. הפעם דרשתי ממנו בכל התוקף לסלול את הכביש הזה לאלתר. מנכ״ל המשרד הודיע לי שתוך שבוע אנחנו נקבל תקציב לתכנון. אני עדיין ממתין לזה. בד בבד, גם הגענו לסיכום עם נתיבי ישראל, שיעריכו את קו ההפרדה בכביש שעולה למעלה אדומים מהמחלף, שיעריכו את קו ההפרדה בינינו לבין עזריה. כך שיהיה נתיב אחד לאלו שנכנסים לעזריה, ונתיב אחר לאלו שהם, ונתיב שמאלי לתושבים שלנו שנכנסים למעלה אדומים דרום.